שלום, איך קוראים לך? צ'יאגו. צ'יאגו, ו? תמר. תמר, אוקיי. צ'יאגו ותמר, ו? שחר. שחר ו? שלומי. שחר ושלומי. קודם כל, מחיאות כפיים. השופטים באזור ההוא, רק אומר, תעשו מה שאתם רוצים. כל הקריטריונים, דקה אחת של מוזיקה, תהיו מוכנים. רגע, בונים את זה. שליפים. תוך שלוש, שתיים, אחד, בהצלחה. Just for a child, girl. La cosa no te salió como que yo tengo.